אז אנחנו צריכים להתאים את הסד הזה לרגל הזאת. אז קודם כל אנחנו רוצים שמבחינת אורך הזרועות האלה יגיעו לירך למעלה, והזרועות האלה יגיעו עד לאזור של הקרסול, אבל מעל הפטישונים, מעל הבליטות האלה כאן בעצם. אנחנו רוצים שהרוחב של הסד, המרחק בין הזרועות, יהיה מתאים לרגל. אז כדי להתאים את האורך, אז אני יכול בעזרת זה טלסקופי, לכן קוראים לזה T-סקופ, אוקיי? לראות שכאן אנחנו פחות או יותר על 3, גובה מתאים באזור הזה. נרצה שגם כאן אנחנו נהיה על 3, אז פה אנחנו בול על 3. ועכשיו אנחנו הולכים לאזור של הקרסול. אנחנו נעריך את זה כשהעיגולים האלה מול הברך, מול הפיקה, אנחנו נעריך את זה כמה שזה נותן לי, זה המקסימום שזה נותן לי. אז אני אנעל את זה כאן, וגם כאן נפתח, ואני אנעל את זה בכמה שזה נותן לי. 4, מצוין. ועכשיו, מבחינת הרוחב, כנראה שאנחנו צריכים קצת להוסיף פה רוחב. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו משחררים את הקליפס הזה, ואז אני יכול קצת לתת יותר רוחב, ושוב אני סוגר את הקליפס, ואותו דבר בכל זרוע אנחנו נעשה את זה. ועכשיו נבקש להרים את הרגל, נשים את הסד, אפשר להוריד את הרגל, נראה אם אנחנו בסדר. אנחנו רואים שעדיין אנחנו יכולים עוד להוסיף קצת רוחב, כי העיגולים האלה לא נמצאים בדיוק מול הברך. אז אנחנו שוב נשחרר כאן. אנחנו שמים את הקליפס הזה כאן, משחררים את זה ופשוט מושכים בעדינות, בלי לחץ גדול מדי, וסוגרים. אם זה ארוך מדי, אנחנו נקפל את זה מספר פעמים, ואז אנחנו יכולים לשים את החלק הזה, לתפוס אותו בצורה כזאת, וזה עושה לנו את העבודה. ואחרון, כאן בקרסול, וזהו. תודה רבה.